I want to give you a present. It's in Israel, it's called Sugania. A donut, yes. In English, donut. Thank you very much. This is a tradition of Hanukkah. Ah, yes. Well, what does it represent, symbolize to you? What is symbolized? Yes. It's food we eat in Hanukkah. It symbolizes that God went through the desert 40 years and 40 nights, and we didn't have time, the Jewish people, to make fish from the head of the fish, so God threw it from the sky, many donuts, and this represents the snow that come from the donuts to the desert, and we didn't die from the hot of the desert because it was snowing. Let's eat. אז למה אנחנו בעצם חוגגים את חנוכה? למה קוראים לחג הזה חג חנוכה? החג נקרא חנוכה על שם חנוכת המזבח מחדש על ידי החשמונאים. וגם, סיבה נוספת, בגלל שהניצחון והנס היה בכ"ה בכסלו, שאז נחו, או בעצם חנו החשמונאים. הם חנו בכ"ה, חנוכה. למרות כל סיפורי הקרבות, המלחמה האמיתית הייתה מלחמה על הרוח, או בעצם על הדת, על התרבות. היוונים לא רצו להרוג את כל היהודים. הם רצו רק לבטל את הדת והתרבות היהודית ולהשריש במקומה את התרבות האלילית היוונית. וכנגד זה יצאו החשמונאים עם מלחמה רצופה קרבות וניצחונות מזהירים כנגד כל הסיכויים וכנגד ההיגיון. עיקר מצוות החג היא החנוכיה. אבל מה הקשר לחנוכיה? מה הקשר בין כל הקרבות והניצחונות לבין החנוכיה? חז"ל גילו לנו שהיוונים הבינו שכדי לנצח את הרוח היהודית הם צריכים לבטל את עבודת המקדש, ובפרט את הדלקת נרות המנורה, שמסמלת את החוכמה היהודית. ולכן, כאשר לבסוף הצליחו החשמונאים להביס את היוונים ולחזור לבית המקדש, היה זה סמלי שהדבר הראשון אותו הם רצו להחזיר היה הדלקת נרות המנורה. אבל הם לא מצאו שמן טהור, ורק לאחר חיפושים נמצא לו פח קטן של שמן, שמספיק להדלקת המנורה למשך יום אחד בלבד. ואז קרה הנס, שסימל באופן גלוי את ההשגחה האלוקית בהשגת הניצחון. פח השמן הקטן, שהיה אמור לדלוק לילה אחד בלבד, הספיק ל8 ימים. כנגד זה, אנחנו מדליקים את החנוכיה במשך 8 ימים. במסורת הלא כתובה, מקובל שכאשר היוונים אסרו ללמוד תורה, התקבצו הילדים במערות ולמדו ברכבה. וכאשר התגלה המחבור, הוציאו הילדים צעצוע קטן מהכיס. נכון, הסביבון. הילדים שיחקו ביניהם כאילו עד עכשיו לא למדו תורה. ולזכר זה אנחנו מסובבים סביבונים. אי אפשר חג יהודי בלי מאכל מסורתי. אבל האמת היא שהסופגניה היא מנהג עתיק יומין, שעוד רבו של הרמב"ם, הרי מיגש, כתב על כך שזהו מנהג עתיק וחשוב שאסור לבטלו. הוא קרא להם אל צפגנים, ועניינם שהם מאכל שמטוגן בשמן, והשמן מסמל את ניצחון החוכמה היהודית. בחנוכה רבים עושים תחרויות של כישרונות צעירים, הצגות, פסטיגלים. עם ישראל רווי בכישרונות, ואנחנו שמחים לפתח אותם בצורה טהורה וקדושה. ודווקא בחנוכה, בו אנו מתנגדים לתרבות היוונית מערבית, אנו רוצים להכריז בכל העולם שיש לנו יצירה יהודית מקורית, הרבה יותר עמוקה, הרבה יותר קדושה, ואיתה אנחנו נאיר את אור החנוכיה, את אור השם בעולם. חנוכה שמח.